שלום. קודם כל, תודה לגברת רחל כחלון על הזכות שניתנה לי לספר את סיפור חיי לעמותת בעזרת השם. הרבה תודות ונתחיל סיפור חיי. שמי לוי אהרון, אני בן למשפחת ניצולי שואה, בן לאליהו ומאזן זווי מבנגאזי, מעלה דרכון בריטי ש... נלקחו מבנגאזי לברגן בלזן. בבנגאזי ההרמוניה הייתה טובה מאוד. הייתה קהילה מאוד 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 אדוקה. אדוקה לתורה וללמוד כל מיני לימודי תורה ולימודי ארץ ישראל, עלייה לארץ. ותמיד שרות השירים לעלייה לארץ. למשל עשו ציון אנס בדגל, זה היה אמונה כאילו לעלות לארץ. הייתה שאיפה, זה לא היה מין רצון לעלות לארץ, כמו שאיפה לעלות ולהיות בארץ ישראל, ארץ האבות. ותמיד דגלו בזה. היו מורים לתורה, מורים ללימוד, לימודי שפות, להתעמלות. ואחד האחים הגדולים שלי היו בנוער שקראו לה נדב, נוער דתי בנגאזי, ששאפו תמיד ללמד את הצעירים לעלות לארץ. והיו הרבה ילדים, בני 14-15 עד גיל 17-18 שלמדו שם, ולאבי היו חנויות בבנגאזי, ובשוק זה נקרא סוכן דלם, כמו הסוג של קסבה, סגורה, כאילו זה מין קסבה של ערבים, בקיצור זה מין מנהרה כזאת, כמו שאת נכנסית בעיר העתיקה בירושלים, או בשכם, הקסבה הסגורה, השוק הסגור, היו לו המון חנויות של קמעונאות, ספורט, בגדים, כל מיני חנויות של כל החקים בחנות, זה לא... אחים בני 14-15 שכבר היו להם חנויות לנהל. זו היה כזה עצמאות והוא סבס על כולם. אבא היה בן אדם מאוד מאוד אדוק ודתי, שקט, צנוע, ומעולם לא שמעת איזה כעס. הוא אמר תמיד, אז יש לו נקי. הוא השוחד של הקהילה. רק כשגענו לארץ, הוא המשך לשחות. אבא קיבל את ההסמכה עוד בחוץ לארץ, להיות שוחט. בארץ הוא לא הכיר את מה שקרה במה שהיה שם בחוץ לארץ בבנגאזי, ופה הוא חידש את זה על ידי, היה ברבנות, וביקש לעשות מבחן שוב, בחינת סוג, לראות אם הוא קשר להיות שוחט שוב. היה לו את הסכין שלו, והמשפזת, הכל, אני לא יודע אם ישנה עכשיו, אבל אחותי לקחה את זה, זאת אומרת לא. אבל הוא היה שוחט פה. ובארץ הוא שחט בערב כיפור לאלפי עופות, לכפרות. היה לו בית קפה במעברה בפרדסיה פה הגדולה. הייתה מעברת פרדסיה מכפר יונה, עצור משה, שהיו בה כמעט 80,000 איש. בשנות 49, שעלו לארץ, אנחנו עזבנו שם בשנת 58. ואבי היה בית קפה גדול שהוא בנה אותו בעצמו. כשהוא חזר, למען כשעלינו ארצה, אנחנו עלינו לבד, בלי אבא. אבא נשאר בבנגאזי לחסל את הסכין שלו ולמכור ולהגיע לארץ. הוא הגיע שנה אחרינו, בשנת 50 הוא הגיע. הוא בנה את הבית קפה הזה בפרדסיה, בית קפה ענק, גדול. הוא הביא את כל הציוד לבית קפה באיטליה. עודת גלידה, מקררי, כיסאות, שולחנות, רק כל דבר שקשור לבית קפה הוא הביא אותו. ומשם התפתח, הוא היה במקום מאוד מרכזי. כל מי שרצה משהו, בית קפה של אבא, של סבא. סבא אליהו, אבא אליהו. אליהו לוי, בארץ כיפור, הבית קפה סגור, הוא רק לשחיטה. הוא הרגיש צורך לשרן ציבור, לשרן את הראשים.
הוא עשה את זה בהתנדבות, בחינם, לא קיבל כסף עבור זה. סגר לבית קפה, את העבודה של ערב כיפור, שוחטים עופות הרי, כפרות, נותנים לכפרות. אנחנו כמשפחה, היינו 11 נפשות, שהאבא היה שוחט 11 תרנגולים, סחרים, לא נתיבות, ומחלקים אותם לנזקקים, אנחנו לא הפרענו אותו. אמא שלי לא בשלט הרפות, שרשה אותי ואת האחים שלי, לחלוק אותם לנזקקים. היו אנשים מסוימים, שכל שנה הם קיבלו את זה. וזו המטרה של אבא שלי לעשות משהו לטובת הציבור ולמענו. כי את הבית קפה, בית הקפה הרוויח די כסף. הרוויח טוב. זה הייתה פרנסה טובה בשבילו, והיה מאוד מאוד ידוע שם שאבי היה מקבל עוזרים. כל שרי ממשלה בזמנו, בשלב זה 40-50, 49, 50, 51, עד שהוא, היו באים אליו לבית קפה, בן גוריון היה שם, בקין היה אצלו, פרס היה אצלו, יגאל אלון היה אצלו, משה דיין, בר יהודה, שם סרט, כולם היו מתארחים שם, כאילו זה היה מרכז, המרכז הציבורי להתפרסם. עכשיו, כל הצנת עם שהיו עושים לפני הבחירות, בן גוריון היה מגיע עד במה, עם 40 אלף איש שבאים לשמוע אותו, והיה מגיש לו עוד לחם שחור, פותח לו, שם לו בלח, כרית בלח, לכבוד הרי. לחם במלח, זה הכבוד. גם בגן עובדו בו. אבי היה ניטרלי. הוא לא דגן בין, הוא חבר של כולם, אבל הוא פיידיק. זה לא משנה, הוא לא כיסה, הוא לא הסתיר את המטרות שלו, את הדעות שלו. אבל תמיד היה טוב לכולם. כולם באו אליו. אבי היה סופר. הוא סחר בין סחורות, בין טוניס, לינוב, ודרנה, גם באיטליה. הוא היה מאוד עמית. השושנת בכלל שהגענו ללוב, זה התחיל מגירוש ספרד. גירוש ספרד התחולל בשנת 1492. מספרד הוגלו, זאת אומרת, עזבו את ספרד, הגיעו לגיברלטר. ומשם אנחנו בעצם התחלנו את הסיפור של השושלת שקיימת. גם החנוכיה שאתה רואה אותה פה, החנוכיה הזאת שאתה רואה פה עכשיו, היא הגיעה מגיברלטר. עיתון היא בת כמעט 350 שנה, והיא אצלי כבר כמעט, יותר מ-80 שנה. זאת אומרת, אני מכיר אותה מאז שנולדתי. והיא עברה את המחלות, את ברגן בלזן, הוציאו אותה משם, הדליקו אותה שם, ואני מתרגש לספר את זה. בין כאן היא עיר גדולה בלוב, שהיא השנייה לטריפולי. טריפולי זה העיר הגדולה, שהיא עיר הבירה, ובין כאן היא עיר תושבת של המלך. מנח שהוא היה אדריס הסנוסי, שהוא היה אב יהודים, הוא לא הזיק ליהודי בכלל בשום פנים, ורופא זו נתן לרוגב היהודים. בבנגזי חיו היהודים והערבים בארבוניה מאוד מאוד הדוקה וטובה, ולא הציקו הרבה. מאורעות היו בשנות 45, בשנת 1920, אבל הם לא פגעו במיוחד. המאורעות היו כשהחליטו להפריז על מדינת ישראל, ואז התחילו המאורעות הרציניים והרצח והקרבות והפוגרומים בבנגזי ובטריפולי. חודש 5-42, אבל לפני כן היו קרבות בלוב, בין הגרמנים, האנגלים והאיטלקים. לוב נכבשה 5 פעמים. פעם האנגלים כבשו אותה, פעם הגרמנים החזירו אותה לכיבוש, חזרו את האנגלים שוב, הגרמנים שוב לכבוש, האיטלקים נכנסו גם כן לקרבות והרוסו. האנגלים שוב נכנסו וכבשו אותה 5 פעמים. כשהגיעו הגרמנים, ומוסוליני קראת ברית עם היטלר, שהגיע הרגע של להגלות את יהודי לוב, בעלי דרכונים זרים, לגרמניה, לאוסטריה ולצרפת.
בלוב היו, בנוסף, שלושה מחנות ריכוז שקראו להם ג'אדו, מוקבוק וסינד אלזאס. היו שם אלפי אנשים שבמחנות האלה. ערים קטנות כמעט ולא נוגעו בהן. לקחו ריכוזים גדולים יותר. זה במסרצ'ה, בצ'אז'ורה, במקורות כאלה. בעמוס של ריפוי מלא, בטריפולי במיוחד ובבנגזי. היו רגטונים, אני לקחו את זה, היו שם למעלה מ-3,000 יהודים במחנות האלה. ומתוך זה, שוערות ב-12 הושמדו. לוב זה 80% מדבר. הסברך מפה הגרמנים שם. ובמצד שני, האנגלים כבשו את הגרמנים. כבשו את הגרמנים, עוד פעם האנגלים באו. אתה מבין, אי אפשר, אין על הלך שלו, אין לאזרחות זרה, היה בלוב במחנות האלה. ועל אין לאזרחות זרה, לקחו אותה למקורות אחרים. אני למשל, עם דרכון בריטי. אנחנו כל המשפחה עם דרכון בריטי. ושם, את הדרכון בריטי, לקחו אותה לברגן בלזן בגרמניה. כשאימא שראה שתהיה מלחמה, והיה מצב של הפריזו שתהיה ממש עושה פי מלחמה גדולה וקשה. אמא אגרה מזון למצב חירום. שדר שלם בתוך הבית, מלא ציוד לשעת פירוק. אמא שלי ילדה 14 ילדים, כולל אותי, כן? שאני עוד לא הייתי בזמן. ונשארו לו 8. בבנגזי, אתה בבנגזי, הכל בבנגזי. נשארו 8 ילדים, חלק פה במחלות, חלק בלידה, חלק יותר, יותר גדולים קצת, אבל 8 נשארו. אבא היה סוחב, והוא לא התערב בענייני משפחה, הוא רק להביא פרנסה הביתה, אבל כל אמא גידלה את הילדים לתפארת, אישה הייתה שזכה. אמא הייתה מאוד מאוד דומיננטית, הייתה עם העזה, עם אומץ, והיא באמת מודל לחיקוי, הייתה אמא שלי לכל אישה וכל אמא. אם אני רואה את תמונה של אבא שלי, אני אומר, אדם קדוש. איזה זקות, איזה תואר נשמו. גם אמא הייתה עוצמתית, מה זה עוצמתית? הסבר שם עוד, לאון, שזכו אותו. אחותי צעירה את התמונה הזאת, אותי ואת אבי עושים קידוש. אם תראה, נגידי היין ביד, עושים קידוש, אני הייתי מאוד קרוב לאבי ולאמי, במיוחד. תמיד, אחותי הרגישה שאני, כאילו, אני לא הגדול במשפחה, אני הדומיננטי במשפחה, שנתתי למשפחה את הכל. תמיד עזרתי להם, תמיד נתתי להם, ותמיד, תמיד היה, אני הייתי הבת של אמא שלי בעצם. תראה עכשיו, אמא, תראה כמה אמא הייתה באמת חכמה באישה. אישה ששמרה על הערכים שלה, על הערכים של כולנו. להרגיש מה זה מוסר עבודה, מוסר השכל, וזה כך בחיים. אני הייתי בן 14-15, יצאתי לעבוד, לראות שאנחנו היינו משפחה די עשירה. יצאתי לעבוד כדי להרגיש, שתרגיש מה זה מוסר עבודה. מה ששלך שלך. אתה תרגיש, אם תבזוז אותו, תרגיש שמזבזת וכואב לך. בגיל 15 בערך, יצאתי לעבוד. ולמדתי אחרי צורה בעמד בבית ספר אורט. יום אחד אמא באה ואומרת לי, אהרון לא יכול להיות דבר כזה. אתה מרוויח כסינט, ואני מחבסינט, אתה אוכל בבית, ואתה ישן, הכל אני צריך כסף, תשלם לי, תן לי מסכורת. תראה אמא, כמה שיש לי, מה אני צריך את הכסף? קחי את הכסף. תשאיר אותו, עשי לי, קחי את הכסף, מה שאתה רוצה, תשלם. נתתי לה את כל מסכורת שקיבלתי. קיבלתי 5 ליונות לחודש בה, כשהתפעלתי. אחר כך 5 ליונות לשבוע, כל הכסף הזה. בעבור שנים, הגעתי לגיל 18, אמא תורית לי, אמרתי אהרון בו, מוצא את מכסף לסחרון. היה בו 10,000 ליום. שאני בן 18, לפני 60 שנה. אתה מבין?
זה מדהים. בגיל כזה. שמאוד מאוד מרגש אותי. למה היא עשתה את זה? להראות לך ששלך הוא שלך. בשמה, החליטו, האיטלקים והגרמנים החליטו על גירוש יהודים בעלי דת מזר. להגלות את האנשים, אנחנו הגלו אותנו לגרמניה, לברגן בלסן. אבל זה לא תהליך של יום ומיים שבוע. תהליך כמעט שנה עד שאתה מגיע לברגן בלסן. לקחו אותנו בבנגזי לטריפולי, שבינו, מטריפולי בחלה צ'אג'ורה. צ'אג'ורה זה ליד טריפולי, זה מחלה איזה מין עיר קטנה. מצ'אג'ורה לנמל טריפולי בלוב שוב, מטריפולי לפלרמו, סיציליה. מפלרמו לנפולי באיטליה, מנפולי לבולוניה, גם באיטליה, מבולוניה לקומיליאנו, איטליה, מקומיליאנו למחנה איסברוק במערב אוסטריה, מאיסברוק לרפל פוסולי איטליה, מפוסולי לברגן בלסן. תהליך מסע של כמעט שנה, זה רכבות של כבודות של סינג, של מסעות, שקרון של 50 איש, אז הוא כמעט 200. דופק וצחנה באנשים ותובדי הרשן בקרונות האלה. אנשים עשו צרכים בתוך הקרון, וזה הרשות, ומהרשות גם אנשים כבר איבדו את הצלם אנוש. אי אפשר להיות זרקו אותם מהרכבות. אין מה לעשות, מי שמת, מת, אי אפשר להמשיך איתו. כשהגלו, אמא נתנה את הבית, אבא שלי שכר עם ערבים, היו לו כמה עובדים ערבים, נאמנים מאוד, נתנה את המפתחות של הבית לערבי, מנהל המשק שהיה לו, לשמור לבית. כשחזרו הבית, בשלום אותו ניתן, חזר להורים שלי, כשחזרנו, אחרי 3 שנים. וכברזן, ישארנו שמה, ואמא הייתה עם 5 ילדים שם. הגדול זה יצחק שמו, השני יעקב, השלישי אברהם, שושנה, אחות, משה אחי, ועוד אני. זאת אומרת, אני עוד לא נולדתי בעצם. כשהגיעו לשמה, אבא, את אבא לקחו לבית סוהר, למחנות כפייה. לקחת אותה לרוב, כל מיני עבודות כפייה, מסעיות, נכנסות, כמעט שנה לא ראתה את אבא. באחד הימים במסדר, מסדר בוקר, כל בוקר, עושים מסדר לבחות, מי יש לו, מי איננו, מי שאיננו יבוא, כל הגוש קבל את העונש שלו. ואמא עם 5 ילדים במסדר, הקטן בן שנה, ועוד עיתונים, הגדול היה בן 12, משהו כזה. ובאחד הימים, שזה קור מקפיא שלי, כשם שוטף, אבל לעמוד במסדר, ומי שזז, אוי ואוי, מי שמגרד את הראש, אבא אבוי, מקבל מלכות, פשוט, עובד כל הזמן. באחד הימים הגיעו מסעיות, לקחת את, להחליף פועלים, לקחת פועלים נוספים. אז היא ברורה באחד המסעיות את האבא שלי. והיא באומץ, והעזרה כזאת של, אני אגיד לך, התאבדות בעצם. יצא מהשורה, וקרא לקצין האסס ואמרה לו, אדוני, האיש הזה שם, זה בעלי, אני רוצה אותו כאן עכשיו. הוא מסתכל, אתה יודע, הוא לא מאמין שזה קורה. הוא אומר, לא, אנחנו עקרים, אני רוצה את בעלי פה. הוא מסתכל, אמר לה, לא, לא, זה, מה את רוצה? זה לא, ואתה יודע, זה העזרה כזאת. אז היא עמדה בתוקף שהיא רוצה אותו. אז הוא הסתכל על השבד אחרת לי, והוא אומר לו, תוריד את הרישיון, תן לו. הוריד אותו. האנגלים בכלל היו באגף מיוחד בברגן בלסן. שבועים חווה לא פליטים להשמדה. אנחנו נקלפי מיקור, החלפות שבועים עם הגרמנים. ונתנו לנו אחר כך, בזמן מסוים, אפילו לתת לנו גם מהצלב האדום, מהאונר"א, להביא לנו כל מיני פינוקים יותר, וכבר קיבלנו מצאת פריבילגיות. היו מחנות, המחנה ברגן בלסן היה
למען האמת הוא לא מחנה כל כך אכזר כמו אושוויץ או בירקנאו או טרבלינקה או מקומות כאלה, היה קצת יותר מעורב בעצם. היה מחנה השמדה, שהוא השמדה, נכון לפעם, היא אמרה שריפות עם כל מה שמשתם היה בזה, והיה גם מחנה שהוא חלק שבועי מלחמה כדי לשמש להחלפת שבועים עם הגרמנים. ואם הוא מספר את זה, רואים את זה דרך הגדרות, הגדולים רואים את זה, שלוקחים גביעות עם מריצות, עם הכל זורקים אותם לשתור תעלה, נכנסים את התעלה, ועוד גביעות, חופנים שוב את התעלה מחדש, זורקים שוב עם כל הגביעות, הכל בחוף ירות, כברי אשים, זה מזעזע, וריחות צחנה, במחנה היו... היה כאן סטטוס מסוים, לא לעבור את הקטע הזה, היה לא גדרות דוקרני או משהו כזה של גדר רגילה, שלא עוברים את זה. היו שמירות, אי אפשר לעבור בין זה לזה. הייתה הגנה שלא לעבור למחנה של השבועים כגרו. אם הייתה הרבה רגילה. בכל זאת התשיבה, לקחו אותה למנזר בצפון איטליה, למודנה, ליד דמזן, היה בעיר קרפי, ששם היה מנזר, ושם אמי ילבדה אותי. הנזירות ילדו אותה, וראו תינוק כזה קטן, שבורות, הייתי בלונדיני, בעיניים ירוקות, והתחננו לי, אמא, מבקשים, תשאיר את הילד פה, לפחות הוא יחיה. את לא יודעת מה יעשו לו שם, אולי ימות, אולי תמותו ביחד, לפחות הוא יחיה. אנחנו נגדל לך אותו. אמא בשום אופן לא הסכימה, אומרת בשום אופן, אני, זה שלי, הוא שלי כל הזמן, אני אשמור עליו, אם הוא ימות, אם נמות, נמות כולנו יחד, ולא יעזור שום דבר. הביאה אותי, לקחה אותי, ושמרה אותנו. זאת אומרת, למרות שהיו תינוקות, היו גרמנים שאלים הוא ממש באסס, אלים הוא היו יהודי שהיו משתפי פעולה, אחד בשם דואן. הוא היה משתף פעולה עם הגרמנים והיה מלשין מי שעושה דברים כאלה או כל מיני, שיש ילדים, יש הכל. והגרמנים, יש להם, פעמים מעלים ומיים, שברו אותנו. ואת כל החגים תמיד עשו. הפולחן הדתי היהודי תמיד היה. זאת החנוכה הדליק אותו בחגים, בברנבזן. זאת החנוכה מתפרקת, היא לא שלמה ככה. מתפרקת, היא מתחלקת לחלקים. איך הביאו אותה, ואיך הוציאו אותה, איך שמו אותה, כל השנה, איך הביאו אותה, איך. אמא הייתה, כמו שאני אומר לך, עוצמתית, עם כל התושייה שישנה, הפריטה את כל החלקים, ותפרה בתנן במעילים. שלה ושל הילדים כולם, ושר כל אחד שני כשונו. הייתה שמיה שם זהב, שמיה שם שרות זהב, כל מיני דוקומנטי שרצתה אותו. תוכנון קריאה שהיא עבודת יד. היא לא בתוכנתת ולא לא עם מכונות או מה, עבודת יד. אם תראו את החלקים האלה, השיבורים האלה, זה ממש ניטים כאלה שדפקו אותה כדי להשניב את זה. כל זה חריטות עבודות יד. יש כאלה היום גם כן, אבל איזה מתורסות יותר, ולא נראות כמו, הדליקו אותה, לא היה שמן, הדליקו אותה עם מרגרינה, שקיבלנו מהאורה, והיא פוטין, מבת, הייתה מגנגנת פוטין, והיא הדליקה את זה מפה, עם שמן, במקום שמן זה היה מרגרינה. זה מרתיק. היו זמנים שהדליקו אותה, וכיסו אותה, כיסו אותה עם שמיכה כשהגרמנים לא הראו אותה בחנו. והגרמנים באו, שמרו אותה, את הצעדים של הגרמנים, באו להוציא, להזיז את החנוכיה, החנוכיה הנושלה. נתנסים לב, פה יש קאט, ובצד שני אמור להיות קאט גם. הקאט הזה נפלה, כשהוא נפלה, הוא נשבע. כשהוא נשבע, בנה אותו רדמה, לא רצנו. לא רצו אותו בכלל, עד היום, לא רציתי לשחזר. אמרתי, זה חלק מורבן. זה דבר שישאר לנצח. זה אצלי ישאר, וכל מה אני אעבור לשלשלת, מי בן
לענף ואפון, עד שישאר, עציר 80, למעלה ב... זאת אומרת, אני בן 79, מה שאני מכיר את עצמי היום, יש לי אותה, אבא ואמא היו מדליקים את זה אצל בבית. היום אני גם מדליק אותה בבית, בבתי כנסת, ואיפה שצריכים את זה, להראות את זה ולהשריש את זה לדורות הבאים, לחדים שאני רק רוצים שנדליק את זה גם כן. בפסח, היה קצת יותר קשה. מה היו עושים? לשם מצות, מצות שמורות. הם מצאו איזה פח, שרו עליו, ראית, לנוש את זה, זה זמן מסוים, צריך לנוש את זה דבר וידעו את זה. לשו את זה, את הזמן, 18 דקות, בין, משהו כזה, נכון? לשו את זה, שמו את זה על הפח. ושם, אז פח מצלת לתנור, כביכול אש. שרו את זה, ועשו את החורית באצבעות אופים. אבל לא היה בקמח, לא היה כלום, היה תערובת של קמח וכל מיני דברים של סולת, אפילו לסולת. כל מיני דברים שזה מחזיקים את הפיתה הזאת. אז איך אומר, המצה השבורה. וחוץ ממני, במחנה היו עוד 7 ילדים, תינוקות. אני בין הגדולים שם. חלק באו עם הילדים, חלק אני נולדתי שם. עכשיו, 8 ילדים היינו. פה, אנחנו אלה ניצולים. זה אני. זה אני, זה אחד, שמאל לוי גם כן, שלום לוי, זה ג'וב בורבה שהיה פעם סרטי כדורגל בנבחרת ישראל. נולדנו יחד, עשו לנו ברית באותו יום. עכשיו, מה? אנחנו, אני בן 10 חודשים, הילדים האלה בני 8 חודשים, 7 חודשים, משהו כזה, כולם. סוף סוף להם ברית. אין מצב שלא יכול להיות מצב שאני אמותו, ימותו גויים. בלי ברית? הימין לעשות להם ברית באותו יום. היה הרב, שמו היה עמוס בורבר. שהוא החליט שהוא עושה את הברית לילדים. למען האמת שרבו, את כל הילדים האלה גיצרו אותם הרבה. השאירו אותם, זאת אומרת, בסתר. אבל כשהחליטו לעשות את הרסות, עכשיו כשעשו את זה, החליטו יום אחד לעבוד כיהודים. אי אפשר להשאיר את הילדים האלה, לא לעשות להם ברית, ושיבואו אותו כלא יהודי. אז עשו לנו ברית באותו יום. עכשיו, בלי חומרי הרדמה, בלי משקף על כאבים, נתנו יין לשתות. היין קיבלנו באנגלית, בזרנו, כי נתנו את זה לעשות את הפולחן היהודי, שבתות, קידוש היה. נתנו יין, ככה סיפרו לו. נתנו לנו הרבה יין לשתות אחרי זה. וגם לפני, כדי להרדים אותן, כדי לשקף כאבים. השפור היה מאוד אז מלאיב, כי באו בנות הברית, שפררו את המחנה. בנות הברית זה בעצם היו הברגדה האנגלית. זה צבא עוד מלכותה, שביניהם היה נשיא המדינה, הרצוג, חיים הרצוג, שהוא היה בבורגדה האנגלית, והוא שחרר חלק מקשרי המחנה. כשבאו להעמיס את האנשים, אנשים כבר היו חולים, הוציאו אנשים משם, שלדי אדם, רעבים, חולים, מצורעים, לקחו את כל המשפחות למשאיות. באחת המסעיות היו המשפחה שלנו, אחותי הגדולה הזאת, שכחו אותה למטה. ולא ידעו אותה למסעית. אמא צועקת מהמסעית. הבת שלי וזאת צועקת אמא. אמא שלי, והייתה בת 7, 8, משהו כזה. ואיזה חייל נבואה. זה היה נשיא חיים הרצון, לקח עוד איזה רק יותר למסעים. עד היום היא זוכרת לו את זה, והיא נפגשה עם הבן שלו, גם עכשיו סיפרה לו את הסיפור והכל, וזה הציל אותו. ובצל ובשם הייתה שמחה אדירה, באמת, כולם שמחים, נפגשו,
חלק חולים, חלק פה, חלק שלא הסתדרו עם עצמם, עד שפשוט לא האמינו שכבר אין גרמנית, אין שבי, אין גטו, אין מחנה השמדה. זה היו עמומים. ואז לקחו אותנו, החליטו לקחת אותנו למחנות עברה כזה לשיקום, תקופה מסוימת, למחנה למחנה. ושם הרגישו את ההבדל, כי נכנסו לבתים כבר, בתים יותר מסוערים, יותר רציניים, והרגישו שזה, השחרור קיים, יש לו. אנשים נתנו להם יותר תרופות, היו רופאים, וטיפלו בהם, ואוכל מספיק היה, נתנו, בלת הברית ממש שקמו אותם למחנות, במחנות מעבר של שיקום. ולא מחרות בעבר להשמדה, כמו שהיה בהתחלה, הכיוון לגרמניה, אפשר הכיוון היה הפוך, הכיוון לפזרה לבנגזים. זה היה גם כן, התהליך הזה, המסע הזה, לקרה גם כמה חודשים, עד שהגענו לבנגזים פזרה. כל אחד עם קורו, החליטו להעביר כולה בקמוצות מסוימות, כל אחד בקמוצה שלו, לאן שהוא צריך. אבל המסע הוא לא רק להגיע לברגבץ, לבנגזי אפשר, גם היה מעבר לא קטן, באונייה, השיוון לבנגזי הצלילה בבנגזי מברגבזה לקרוסבורג, ליד פולין, מלאב פולין לקרוסבורג ללבריאנו, גרמניה, לקרוסבורג לויטל וצרפת. זה מין סיבור כזה שלא הגיע לשם. מויטל לליסבון בפורטוגל, וליסבון לקזבלנקה שבמרוקו, וקזבלנקה לאלג'יר, ואלג'יריה, ואלג'יר לטריפולי, ולטריפולי לבנגזי. בשאר כבר זהו, נגמר המסע הזה, הרוב, של 3 שנים ו-11,000 קילומטר. אז יצאנו, יציאה במתארים בבנגזי, יצאנו ב-5 לחמישי 1942, חזרה לבנגזי בתאריך 30 לחמישי 1945. בבנגזי, אני זוכר את החדות של אבא שלי, שלקחו אותי כשהגיעה את התינוק, בן 5 אני יצא לארץ, אני זוכר משהו בבנגזי. גרנו ליד חוף הים, הכביש הפריד בין הים, הולכים לים, אני יודע שהייתי הולכים עם האחים שלי הגדולים, לשוק, אמא הייתה לוקח אותם, הוא מרשד, תמיד לקלוט לקניין לשוק, הרבה תמיד היה בחנויות שלו, היה במסחר, הרבה תמיד לקח אותנו לבית כנסת, והתפילות היו תפילות מזרחיות ממש, של כל הכוונות וכל מה שצריך, פולחן אמיתי של לקרוא את התורה ולקרוא את האגדה של פסח, כל מה שקשור. אני זוכר את הבית אבא, שהאחים הגדולים שאתה, לעשות את הקידוש של יום שישי, שבת. אמנם קשה היה לעשות אותו בגלל הערבים, כי התחילו מאורעות מסוימים בשנת 45, 44, 42 גם כן. היו מאורעות והרגו אנשים. ידעו סבור ב-712 יהודים בגלוב, והמאורעות חלק באג'אדו, חלק בבוקבוק, חלק בלעצידי עזר, ובחלק גם תלו אותם מהעיתונקים שהיו שם, סוכות, למשל, אני זוכר את סוכות. סוכות, הם עושים את הסוכה המפוארת, מקשטים, קישוטים מיוחדים, ושמחת בית השואבה, כל זה היו עושים. כיפור אבא שפונה הספר כל נדרה, לפני כיפור בקשט אותו, וקשטים אותו עם כל מיני קישוטים, פרשים, בסמים, הכל, מגיע ערב כיפור, ואז כל נדרה וישרה וישרה וכל נמה וכל נעשה וכל אלה, ואבא שלי עושה את זה בכזה מין הרגשה כזאת עינאית. אתה רואה, אתה שומע את זה, מרגיש שאתה עולה עולה בשמיים. באמת, גם פה היה עושה את זה בארץ, כשהגענו גם היה ממשיך לעשות את זה. וזה היה החלק אז החשוב בחיינו. פסח למשל, פסח אני עושה עכשיו את המצות, היו מצות, היו קוד, והיו עושים פסח קטן גם. שבוע בסוף פסח, היו עושים פסח קטן. כל הכלים של פסח בקטנים, בקטן כזה.
זה קוראים לזה בערבית שחלט, שבועות. היו עושים באיזה קעקות מכל מיני צורות, סולם, ציפור, משקפיים, סל, נכון? זה קוראים לזה שוק. שוק, זה כל אחד נותנים לו חבילה של כל דבר, אומר, אחד, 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 קושרים את זה בחוטים ונותנים את העוגיות היו עושים עם חורי כדי שאפשר לקשור בחוט. כל ילד מקווה דבר כזה שיהיה לו, שלא. סליחות למשל. צועקים בארבע פה בארץ, כן? ביודיעו היה קרוס, באמצע הלילה, שלוש, ארבע בבוקר. אליהו, נגבי, סליחו, וצועקים, כל נחום. כל השמונה, הפרדסייה מעברה, הוא עובר מהסוף להתחלה. שעד, הלכה בצורק כל הלילה, סליחות, סליחות, יאירות, חומו, סליחות, עבדלה, חומו, לעבוד את אלוהים. וכל החגים היינו עושים אותה בצורה מאוד קנאית ואמיתית, לפי הפולחן היהודי, לפי כל המנהגים היהודים ומשפחות שהיו באים לסבתא. יושבים אצל כל המשפחות אצל 60-70 איש בתוך הבית שלה. תמיד היה מנה אושר ובאמת שמחה. נכון, כשגענו לארץ גם כן, הסבתא עוד הייתה בחיים פה, במושב אלישמע. וכל המושב אלישמע הוא משפחה שלנו. משפחת לוי, משפחת חורי, משפחת נעים. כל הסבתא הייתה היה עושה. בימי שישי שבת, עושים שבת אצל 20. 30 משפחות, כל ארץ באים אליה למושלב. הייתה חגיגה מהמרבט, משהו. אני זוכר את זה כילד. היו מצטפים שם 30 ילדים, 40 ילדים, משחקים בחוץ. חגיגה לשמיים. היו באים כולם עם הילדים, ומאנו שאני מקור לטופ, לסבתא. בבית הקטן, ותמיד היה מקום, ותמיד היה אוכל מלא. לא היה פשע, לא, הכל טעור, הכל נקי, הכל ניתן באהבה ובכיף. חיו בארמוניה מהממת, נדברת, זה לא, אין תחכים. בית פתוח, לא היה גניבה. היה נותר עם כל מיני מצלמות ואזעקות, הכל, אתה מפחד. ברגע שהחליצו על הכרזת המדינה, התחילו הפרעות בין גזי בטריפולי, קונו בעצם. אין מה לעשות. הייתה תנועת נוער, ילדים, שבבין גזי, שקראו להעניר לארץ, תנועת הנוער, עליית הנוער. אחי היה ביניהם, אחד האחים, הוא היה ביניהם. קראו לזה דדר, נוער דתי יהודי. נוער דתי בין גזי. הם קראו להעניר את הילדים, לעלות לארץ. מוקדם יותר לבנות אותה. הוא עלי לפנים, הוא אחד איתנו. שנת הלאה בסוף 48 הוא אומר. והוא עבר לקיבוץ עם גב. כשאנחנו באנו הארץ הוא היה קיבוץ כבר. היה צנע ואדוויה, אב שפע בכלל, היו לקנות משהו, זה היה פלושין. פלושי אוכל. אתה רוצה ביצה? פלוש ביצה. שמן. פלוש, לכת, פלוש, כל אלה בקלושים. אז אתה לא לפרוט את הקאונט סתם בשוק שחור לקנות משהו. אפילו יש לך כסף. או אחרי זמן מסוים, כשקצת לפני התפתח, המדינה הקמה, הייתה כבר בממשלה. אז המשטר נהיה שונה. כבר נהיה גם יותר שפע. קצת יותר אנשים יצאו לעבודה דפו, והוא כסף הביתה. צריכים לקנות דברים. המצב השתפר להתחלף למדינה כלכלית ולפרנסה. כשאבא הגיע כבר היה הרבה כסף. הצליחו לו לקנות בנתניה כל היום. כל רצועת החוף, איפה גן המלך, כמעט גולדמיץ, 150 לירות. זה היה לו כסף, מה אני קונה חולות? מה אני אפרנס ילדים עם חול? מה אני אתן להם? אז קנה רבנת דמית קפה שם, מתפרנס, בסדר. תמיד היה מלא. אבל בנת דמית קפה. עכשיו, הבית קפה זה היה גדול, במקום ריכוז של נוער,
בגברים. כל הגברים היו באים שם. היו גם באים אבא מחר אלכוהול, כזה היו גם שיקורים באים, כל אותו, ממש כל הזמן היו, הנדנות של האנשים היה נדנות טוב. אבל ברוב תורה, לא היו לימוי אוטומה. ואז בזמנו, בשנות ה-50, לא היה לשכת גיוס לגייס, או מבדקים, או דרום צבא. לא היה דבר כזה. היו באים למקום ריכוס, אני זוכר, כשאני כילד, הייתי בן 7, עוד יותר, באים שוטרים צבאיים, סוגרים מקום ריכוז גדול, אתה למסעית, לעלות למסעית לקרוא לצבא. לא משנה מי הוא, מה הוא, לא חשוב. ההורים עדיין לא יודעים מה. ונפי היה, בעל חופש בקיבוץ, גם היה לבית קשה, בוא לעזור לאבא. אתה, גם אתה לקחו, אנחנו יודעים שהוא לקחו אותו, בסדר. אבל הרבה לא יודעים, מוחרים מה יש לשם, הודיעו להם שהבן בצבא וזהו. הייתה גאווה שיש בן של צבא. אבל אחרי זה, כמה חודשים אחרי זה, כשאחי התגייס, הגיע השפוד. שני נערות, הוא נערק בן 18. תראו, 3 חודשים בצבא. היו קרבות עם הסורים על שפך הירדן בחול. זה נקרא קרב על תל מוטילה. נהרגו לי על קרב הזה 42 לוחמים, 70 פצועים. זה קרב שרצו להשקיע אותו. זה פשלה רצילי של הצבא בזמנו הייתה, ונעשו אותו, לא עקלו לסרסר אותו בכלל. היו שם זוגדים, אני לא רוצה להשמיץ צוות מפקד, לא משנה כמה, למרות שהפשלה לא רוצה לעזור להקים את האנדרטה. האנדרטה הזאת נבנתה על ידי תרומות של החללים. אתה יודע, משרד הביטחון נותן תגמול להשכרות כזה, אספנו את כל אלה, כל התרומות האלה במשך כמה שנים שמגיע, הקמנו את האנדרטה. האנדרטה הזאת עלתה, יוצרנו 200 אלף דולר. שבנינו אותה במועדנו, אנחנו. החלק הזה, בבת התחתום, זה עבודת ידי, עבודת יד שלי. אני במקצועי רצת, ונרתמתי לזה. הגענו לעמותה של החוגרות הזאת, כתבו את ההיסטוריונים, הדריכלים, עשו את האנדרטה. ואני, ברוך השם, פניתי ממנה. אין לי החנלים שנפלו כולם. וכיום אנחנו עולים לקבר, כל המשפחה, הילדים, הנכדים, כולם, לצוות העניין. היום, בפעם האחרונה, נראו למעלה ב-30 איש. כיוון הקבר, אנחנו עולים לאנדרטה כל שנה, בדיקים שם ממסועה, משמר כבוד יש, אני קורא קדישה, ומשם עולים לבין, הוא קבור בראש פינה. ראש פינה, יש לי זיכרון, שהוא תבור בתוכי מלב של יוון שמה שלי. אחי ללאג, בשישי לחמישי, בשנת 51. תאריך גיוס שלי היה 6 לחמישי, 62. אני גרתי בנתניה, ברחוב ראש פינה, 6.5. תראה את ראש פינה, איפה הוא סובב סביבי ככה, המגד הסגר לי. קצת דוקר אותי, הבית, רציתי למכור אותו כבר 5 פעמים, 6 פעמים, לא נמכר, לא רוצה להימחר. הוא נשאר אצלי. הבנות שלי מבריר, שתי הבנות הגדולות, במשלחת בבתי ספר, לבזל ולגרמניה ולאולנד. הבנות היו שם בתיעוד בביטני, בתיעוד של הגרמנים עם מכשירה, וכתבו הכל. הם רואים ומסודרים. השמות של המשפחה, כולם רשומים שם במחנה. ההורים שלי, אחים שלי, אני, כולם. והם צלצלו משם שאמרו, אבא, תראה, כל השמות אצלך, כל השמות רשומים שם, ומה זה מתרגשות בכל זה. כשחזרו לארץ,
סיפרו לאמא שלי, שהייתה, ואמרו לה שהשמות מופיעים שם, והם היו ברגע בזל, ידע שנסו. אמא שלי בכתה. שיש פצור. אמרו, הייתי שם, נבלתי שם, עכשיו הנשתות שלי הגיעו, סגרתי מעגל, אני רואה לרוד בשקט. כל פעם שאני מספר את זה, אני גמור. באמת. בשאלים, אבל אני חייב פרדו לספר את זה, כי נותן לי את הרגשה שבאמת נסגר מעגל. גם בארץ פתחנו משפחות יפות, משפחות נהדרות, הכל. זה נשאר לתקומה. הקמנו את הכל בחדש. יפס. היו עוד במעברה, היו אשכנזים, היו ספרדים. אשכנזים, למען האמת, הם הניצולים בעצם היו כמעט כולם. מהמחדות הגיעו למעברות, ונשאר, תשת יצאו. ולא נשארו הרבה זמן שני. שרו חצי שנה, שנה, והרימו אותם בלילות. קיבלו פיצויים, ועלו. היהדות, יהדות לוב, בצפון אפריקה בכלל, במזרח, לא הכירו בהם עד לפני שנים, 20 שנה, 25 שנה. כשקראו לך פרנק או שוורץ חייל, אז התחלתי להרגיש, ולא ידעתי מה זה בכלל. כשאמרו לך שוורץ חייל, זאת אומרת, אתה ספרדי, אתה לא עובד מהמוצר של האום שבטים, שזה שפרדו. אז אמרת, אתה אפס. כשאמא צריכה לספר לי את השואה, שאני לא בי ואנחנו בשואה, אנחנו היינו בשואה, וכאילו 15, 14, ועלה בהמשך, אז הרגשתי שאני גם לא בי, וגם שייף הייתה, וגם שייף לשואה. אנחנו למען האמת כאנגלית, קיבלנו קצועים בגרמניה, בסטרלינגים דרך אנגליה, בשנת 66, עד פעמים, ואמרו לנו ברגע, תקבלו פיצויים ברגע שגרמניה תצחדו. היה חזון המועד, גרמניה תצחדו, אז בזמנו, מי חשב שהחומה תיפול וגרמניה תצחדו? אמרו אז, בסוף בסדר, קיבלנו, איך שהוא מקבלים. אבל זה קצת מצחיק, כי הכל היה כל כך ברור, כל כך מורכב, הכחישו את זה בעצם. כי אני התעמדתי מנשים אחרי ששואה. ממש התעמדתי. וזה נתן לי הרגשה מאוד טובה. הרגשה שכאילו אתה, הם מתעמרים מכאן ממך, ואתה אין לו משהו. אני התחלתי עם כל הסיפור של אולפנה צביעה בהרצליה. עבדתי אצל מנהל אולפנה בבית שלו, הוא גר בכפר אורן. עבדתי אצלו בבית, ועבדתי. אז הוא ראה אותי, הוא עובד, הוא אומר לי, למה? אתה עובד כל כך נקי, כל כך, ולא צורק, לא מתלהם בעבודה, אתה כל... עכשיו שמע, מה אני אגיד לך? אני... אולי הסקולה שלי אנגלית, גרמנית, אני יודע מה. הוא שמע את זה, אמר לי, בוא, סיפרתי לו. התחלתי לספר על צער מזלג. תפסיק לעבוד בשל. שב, בוא, ספר לי. ישבתי בבוקר, עכשיו, כל בוקר שלו, תמשיך לספר. הוא מספר, מספר. ולד, שבועיים, עכשיו, בוא תשבועיים. התקשרת אליי מישהי, אמרת, אני הסגנית של הרב פרייזלן, ואני קשורה ליד בשם, אני רוצה לעבור לרעיין אותך ולדבר על זה. עד השואה, ומה הסיפור שלך, הסיפור ויפה. לא פסמי. בעוון ה-20, צילמו אותי, בעוון העבודה, עשו לי תוכנית, ומאז, עשו לי צפיל. אני כבר 10 שנים כמעט, נותן את ההרצאות האלה והכל. מפה זה התחיל להתפתח לי, וכל יום, כל פעם יש לי כבר הזמנות לשנה הבאה. עכשיו, יש... הזמינו אותי לשנה הבאה לתת להם איזה, לשריין אותי. ואני עושה את זה ברוך השם, באמת, בהתנדבות, נהנה מכל רגע שאני עושה את זה. ואם דוחפים לי כסף או משהו, תשלום, אני תורם את זה לחיילים בודדים. תודה לאל. שרי, לחייתו, ברוך השם, השם נתן לי מה שאני צריך לקבל, לא רוצה להשאיר להיות, מה שיש לי, תודה לאל, יש לי הכל. בית, משפחה, ילדים, יופי שם. אישה,
באמת. באמת, נהדרת, צדקת, גמורה. אישה כשרה, הכל כשר. תראית, אני אומר לה, אני בונה פה לקצש קטן, כי כל שעתיים יהיו תפילין, שיר השירים, תהילים, שחרית, ארפית, הכל. אישה. כשנולדתי, אמא הפסיקה אותי ושמרה אותי. מה זה שמרה אותי? כל הזמן הייתי בחיקו. לא לדעת מנוחה, רק להיות איתי כשהייתי מפונק, כן תינוק, תינוק הרי, לא, יש גדולים יותר, הם שורים על עצמם, יכולים להסתדר. אני שמרה אותי, בגיל מסוים, בגיל 14-15, כשבאנו פה לארץ, לכאן, אז האחים שלי התחילו לתאמר לי. אתה לא שלנו, רוצה להפליף בגרמניה, אתה פרודיני יותר, אתה אדום אותי שהאבא שלך ואימא שלך בגרמניה, ורוצה להפליף ביותר לארץ, ואני בכית כל הזמן. באתי לאמא ואמרתי לאמא, למה עושים לי ככה? מה עשיתי רב? למה עושים לי שאני לא שלך? למה אני לא בן שלך? אז אמא שאתה מחבק אותי כל הזמן, כפר עליך, אתה בן שלי. אני כל הזמן חיבקתי, ולא עזב תוצאו לנהג, איפה שלי? ואז, כל הזמן היה לי אותו סיפור, ואז היא צריכה לספר. נכנסה בי הרוח של הסיפור הזה, ואני שומע אותו, ואמא מתפצפת לי ומספר לו, לספר לו, מספר לו. אני הפנמתי את זה. אני מרגיש שאני בתוך, במניסיון אני איתה נמצא. כל התלאות שלי אמרה, אני עברתי איתה כביכה. והיא מספרת לי עד גיל, עד שאפילו כשהתחתנתי, עוד סיפרה לאשתי ולבנות שלי, בואו כשבשנינו בבנות תשעה נכדים ואחד בדרך, תודה לאל. והיא הייתה מספרת את כולם. ואני הפנמתי את זה כל הזמן. אז אני, את הסיפור הזה, אני מכיר בזמן אמיתי. כשאני שומע סיפורים אחרים מהאנשים שהיו שם, ומספרים אותו סיפור על אמא שלי. אותו סיפור מה שאמא סיפרה לי. אני מספר, ואחד אחד הם מספרים לי. היינו נסענו לפני 8-9 שנים, לברלין. נכנסנו למוזיאונים. כל מיני סיפורים, מוזיאון תורה, מוזיאונים. ונכנסנו למוזיאון אחד, באיזה חדר ענק. בתוך החדר, אבל הרצפה מפוזרות סוליות סוליות עם מתפת. מתפת, כשאתה הולך שם דורס עליהם, אתה מרגיש שהנאצים, הצעדים של הקונגרסים הנאצים האלה, באים אליך. זה נכנס בתודעה שלך, ואתה קרא, הנאצים עליך. זה טראומטי. יצאנו משם עם קצת רגשות כאלה של מה אני אגיד לך, של טראומה מסוימת, אבל במוזיאון אחר, נקרא מוזיאון טרור. עכשיו, הלוזיאה לקחה אותנו שם, והכירה את אחד המנהלים של אזור מסוים במוזיאון הזה, בברלין. ישבנו ככה, שני אוטובוסים. ישבנו, והוא התחיל את הפתיח שלנו לספר, אני חוקר שואה מצפון אפריקה, מלוב, מבנגזי, בעלי דווקא הפוליטי של הקורטן לבנגנבס. שזה איך זה, איך זה נכנס לי? אני אומר לי, את סיניסטין, שערות שסברו לי, כמו מסבירים. אני אומר, תגיד בדיוק מה. אז הוא אומר לי, כן, כך, חזר לעצמו, חזר, וסיפר. הוא אומר, שואלה, זה אני בדיוק, אני בעל דווקא הפוליטי, מבנגזי, מלו, בברגנבס, ושם נולדתי. הוא היה אמור, באמת. בסוף הזה הוא סיפר את התהליך, כל המעבר, כמו שאני בסיפרה, אחד ואחד. היסטוריה מהלכת הייתה. כאילו, אמא מספרת לי באותו רגע, אחד ואחד. ואני שואל אותו בסוף, תגיד לי, מי אתה? אז הוא אומר, תשמע, אני ישראלי, אני דרוזי, בדלית הכרמל, סגן אלוף בצה"ל, שאני החלטתי לחקור את את לוב, בעלי דרכון בריטי, נגיד על השואה. לא יודע, שהגעת לזה, אהבתי את הקן,
אהבתי את הסיפור. אהבתי את ההיסטוריה הזו. הדהים אותי. שהמשכנו על הדירות ולהיות. הטראומה חוזרת כל הזמן. המשכנו ללכת עוד. הגענו עד לתחנות רכבת. הדפוסים היו חרוצים. מקומות של מחנות ריכוז וכמה פליטים שהושמדו שם. זה גם חלק מהזעזוע, חלק מהטראומה. בצד היה חרוט בסלע על הקיר, יזכור. אתה יודע, זה מעורר בכלל. אתה יהודי, אתה ישראלי, אתה שם גם, ואתה גם מזועזע. אתה חושב, איפה אתה ואיפה הגעת ואיפה היית, לאן הגעת? אז ביקשו ממני, המדרשה אומרת לי, ואתה יכול להגיד את אל בעלי לחמין. אמרתי את זה. שרתי את זה ממש ברגשות. התרגשות כזאת, הרגשתי עינוי. חבר שלי התגרה את הקדיש, ואני עשית את מה, אני הרגשתי עינוי ממש, דבר מאמן. היו שירדנו מגרמניה בברלין, התחילה פוסט-טראומה לענות לי, לענות לסיוטים בלילה. הסיוטים האלה חלומות, חלומות בלעות. לפני 9 שנים, 8 שנים, התחלתי לחלום על כלבים שתוקפים אותי, ואני עודף אותו בביתות, ואני בועט בה. באמצע אני בועט בחלום. הרבה פעמים, זה לא פעם אחר. אני חולד שגרמנים, עם הצעדים, שסיפרתי שאתה מרגיש שתוקפים אותי, באים ובאים לתפוס אותי, ואני בועט שוב. זה לא פעם, זה 10 פעם. והיא אומרת, ארון, כואב לי, די, תפסיק את המוקר, כואב לי. ואני מתעורר ומבקש סליחה, אבל באמת, כואב לי אישה טובה, למה אני ארביץ לה? הייתי אצל פסיכולוג, ופסיכולוגיאטר, ובאתי, לא בשביל לקבל תרופות שאני לא, אבל קצת להרגיע אותי, זאת אומרת, להחזיר אותי לתלם, וכאילו לצאת מזה. באמת יצאתי, והוא חושב, אין לי את זה יותר, אבל בקצת. כשאני מספר את הסיפור שלי, זה לא אותו דבר כמו הסיפור של ג'אדו, או של בוקבו, או של סיידי עזאז. זה משהו אחר. אני הייתי בגרמניה. אז הוא אומר, מה פתאום הגעת לגרמניה? כי אתה יודע, זה מין חרי. מה פתאום אתה נוסע לגרמניה? ואתה מגיעו, לקחו אותה לגרמניה. איך? אז לך ספר להם, הם לא, יש כאלה, לא מבינים. זה אפילו הנובים. אז רפורטן בעצמם לא מבינים שגם משם לקחו לגרמניה. אלה בעלי דרכו זר, לא לקחו את אלה שאין להם דרכו, נשארו בלוב. דרכו זר רצים לשמור לבין מיקוח. בלוב יום לא יודעים דרכו. עד כמה שאני יודע, לא לקחו בלוב, לא יהודים. מי לא היה? מי היה לא יהודי? ערבים. הרי הערבים כרתו ברית, המוסטיקה כרת ברית עם מיטלר ומוסוליני. באחד הימים, אחרי כל הסיפור שהתחלתי עם הזה שלי, עשו לנו איזה ערב ניצולי שואה באולפנה בהרצליה. זו אולפנה לבנות. אנחנו כבר ישבנו קדימה, ניצולים, וישבו אחרינו כל מיני אחותי, אני, לזה, שלום דוד, ואחרינו ישבו בבוגרים מתוצרת אירופה. וישב לידי היסטוריון. התחלתי, אמרו לי לספר את הסיפור. התחלתי לספר, ובאמצע קטעה אותי איזו אישה מבוגרת, חלה יש לו, פולניה. לא נכון, זה לא בדיוק נכון, אתם תפסתם טרמפ על אירופה, ולא מגיע לכם. אתם לא ניצלו. פניתי אליה, הסתכלתי, רוצה לגבר את זה. למה את מדבר את זה? הרי זה לא סיפור שאני מספר אותו עכשיו כדי לקבל פיצויים. אני עברתי את זה, ההורים שלי היו שם, האחים שלי היו שם, כל זה, והתחלתי כבר להתעצבן. אז אמרתי, תגידי, באמת, נשאל אותך שאלה. אם עכשיו, אם הייתי זר, אם הייתי מת,
הייתי יותר שמחה אם היו הורגים אותנו. הייתי יותר מבסוטית. נהלו מלפנה, רואה שדיברתי אליה קצת בקריאות, הוא עצר אותי למה לגברת, אני מבקש תפסיק עם זה. יש פה היסטוריות מילות, נפצ'ה קראו לו. נפצ'ה, תגיד מה שיש לך, מה שיש לך להגיד. אז הוא קם ואמר לגברת, מה שהוא אמר, הבחור הזה, זה נכון, ויש לי הכל כתוב, הכל היסטוריה, זה בא, זה מופיע בהיסטוריה, הרבה של העם היהודי, אתה יכול להכחיש את זה בכלל. דרך אגב, לפני שבועיים פגשתי את הנפצ'ה הזה, והאנדרטה, מורה שתיאטלו כלום, והיה בן שם, שם האנדרטה, פגשתי אותו שם, אמרתי לו, נפצ'ה שלום, אתה זוכר? בטח, ברית הדמים של נצרים, אין, הראיתי לו את התמונה הזאת, אמרתי לו, בטח שלי עוזר, ברית הדמים. אז אמרתי לו, תגיד משהו, לא זה בסדר, אמרת מה שאתה מגיד, זה בסדר גמור. אז לא הכירו בנו, לא רוצה להכיר. אנחנו כאילו זרים טרנפיסטים עליהם. רוצה לו, תראה, למען האמת לא מגיע לי פיצול, לי לא מגיע. זאת אומרת, אמרו לי, יש לי תאריך ולדע, לא מגיע לי לקבל רנטה. אמרו לי, נולדתם 44. איך? רק מי שנולד משנת 42, מגיע. באתי ליום אחד לשלוח, אמר לי, זה תפסים והכל, באתי לשלוח לדור. בדור, לשלוח את זה מהדור, טריפוליטאי, אמר לי, לא מגיע לך, כך, כך, לא מגיע לך. מגיד, למה אתה זורק איזה, מה קורה? אז הוא עושה לי, לא מגיע לך, אתה לא יודעת, אמר לי פה ארבע, זה לא משנה, אתה לא רגיע. הפנמתי את זה, ולא דיברתי יותר. כל אחד אומר לי, תגיד לי, אתה לא רואה את זה שם. לא, אתה תבדוק, תראה מה מגיע לך. נפתי לבדוק, איפה היית כל כך הרבה בשנה? איפה היית? אמרתי, יודע מה, אמרו לי לא מגיע, אמר, שם. משם התחלתי לעבוד, וזה ברור משהו, תקבל את הרבה בשנה. כשאני עכשיו פנסיונר, כשעבדתי, לא היה לי את הזמן הזה לרוץ ממקום למקום. אם היית אומר לי לפני 10 שנים, שלבוא אליי לספר לי, אם אתה תבוא לי כבר בשעה 10 דקות, לספר את הסיפור, שצילמו אותי בעבודה והכל, מצלמים ואני עובד. ומספר את הסיפור, עמדתי 5 דקות, 10 דקות. אבל היום אני פנסיונר. אני רוצה לספר את הסיפור הזה כי זה מעניין אותי, ונותן לי... נותן לי יותר עניין שאני עושה משהו בחיים. שתורם לי מישהו את מה שעברתי, תורם למשפחה שלי ולסביבה שלי, את סיפור חיי ואת התלאות שעברו גם אנשים שלא מכירים בהם עדיין. אהבה מלאה אני עושה את זה, כן? אני עושה את זה באמת בכיף בקש. בתחילות הדרך. סיפרתי לך שאבא שלי הרם את השיטות לתרומה, סגר את העסק כדי לעשות את התרומה הזאת. הוא נותן את זה ממנו, בלי לקבל תמורה, בלי כלום. כנראה למדתי ממנו, זה תורשתי, זה גני, שאמא גם כתרמה הרבה דברים, נתנה הרבה דברים לאנשים. אתה יודע, הייתה יושבת, גרה ליד הקניון, הייתה גרה אז בכבודה לברכה, ברמת אפרים, אתה מכיר את המקום? על הכביש הראשי, עבדו פועלים, וכל זמן נתנה לבי מים קרים, לתת להם מים קרים. וכל מי שעובר, אני נשבע לך, זה מכל הלב. הייתה נותנת שכל אחד מי שעובר שם, פועל, 20 שקל, תלך תקנה אוכל, תקנה שתייה. אז כל פעם אני אומרת, נותנתי 100 שקל, 200 שקל, אבל אני הולך תשפות איזה 20 שקלים. הייתה נותנת לכולם, ולבי אני אקבל את בו אחד. שגם שהוא עולה מוקרב, הוא נפגע אחרי 6 פעמים, בשנת 68, אוגוסט 68, שהיום אני עדיין עם האפוטרופוס שלו, מטפל בכל צורכיו, נקבר, קרא לזה בשנת 68, 55 שנה, אני מטפל בו. כל יום באהבה מלאה, ולא נראה שלקח אותו למוסד, להשאיר אותו וזה, וכיף כל יום, אם יצור משהו, אני פה. לי איתו, והוא בן 75. לא נשוי, טראומטי, הוא לא מתפקד מבחינת
אישי, זאת אומרת, משהו אישי לעשות, זאת אומרת, מצפקד, אבל יש לו עוזר, לצפן בו ואני איתו כל הזמן. בכל מה שאני מרגיש בפנים, אני עובד. ואני אומר את זה, כי אני רוצה להגיד את זה. אני רוצה להגיד את מה שבאמת כואב, ואולי עוד כמה שנים, עוד דור, שתי דורות, לא יקבל להצלחה, לא יספרו את זה כמו זה. אני רוצה שקט שלווה, אני רוצה שיעבור הכל בשלום, בלי ריבים במדינה, בלי ריבים בין איש לחברו, אהבת אמת. ולא שנאת חינם, אהבת חינם, באמת, לכל אחד שנדאג לעצמו, ונדאג לסביבה שלו, תראה, להתנהג כמו בן אדם, ואתה לא נכון כמוך. אני גר פה בסביבה, באמת, אני מוכר בסביבה פה, אני יש לי פה קהילה טובה, קהילה נעימה, אני אהוב ואוהב, נותן את עצמי, נותנים לי, אני תורם, אני נותן לכל, אני תרמתי לשישה בתי כנסת באזור שלנו, בתמורה, בחינם, בלי כסף. מה שאני נותן, את האימא שהיא תמיד אמרו בערבית, ארתק בני ג'ארטו, אתה יודע מה זה? שייתן לך מאיפה לתת. אל תבקש לקבל, תבקש לתת. אז, בורא עולם תמיד ייתן לך. אני רוצה להודות לעמותת בעזרת השם, שבעזרת השם ירבו וימשיכו בעשייה ויצליחו. תודה על הזכות שניתנה לי להעביר את המורשת שלי לעמותה. תודה מקורת לב לכל העושים במלאכה הזאת. תודה גם ליוסי, באמת, נחמד, המאמן, יחסתי ללבית. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחנון, ראשי ארגון בעזרת השם, שבחרו בפריון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, לא שלוחו ימלא משרדות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שנפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, רדיר תורה לאדירה, אמן ואמן.